פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת דברים, שנת תשע"ד, מתחילים את החומש החמישי. אומרת התורה, אלה הדברים אשר דיבר משה. אומר רש"י, אלה הדברים, דיבור קשה, ללמדך שמשה משמיע דברי תוכחה לעם ישראל. הוא מנה כאן את כל המקומות שהכעיסו לפני המקום בהם. לפיכך סתם את הדברים והזכירם ברמז מפני כבודם של ישראל. פרשת דברים לעולם תחול בשבת שלפני תשעה באב. גם בשנה מעוברת וגם בשנה פשוטה. ורבותינו מנסים למצוא את הקשר בין פרשת דברים לבין תשעה באב. כפי שידוע, הטור כותב בסימן תכ"ח שכאשר חל מועד במהלך השבוע צריך לחפש את הקשר בינו לבין הפרשה שלפניו. אנחנו רוצים למצוא את הקשר שבין פרשת דברים לבין תשעה באב. בינתיים, במבט של האבלות ויהי רצון שהשיעור הבא נוכל לקשר את פרשת דברים בין חג תשעה באב לבין פרשת דברים. הכלי יקר מוצא את הקשר בפסוק השני בפרשה, 11 יום מחורב דרך הר סעיר עד קדש ברנע. אומר הכלי יקר, 11 יום אלה הימים שבהם אנחנו מתאבלים על חורבן בית המקדש. תשעה ימים בחודש אב, 17 בתמוז ו10 בטבת. בסך הכל 11 ימים של אבלות שאנחנו מתאבלים על חורבן בית המקדש. פירוש נוסף, אומר הכלי יקר, בפסוק כתוב בין פרן ובין תופל, לבן וחצרות ודי זהב. הכלי יקר לומד שפרן ותופל, בין לבין, זה בין עגל למרגלים. בין העגל לבין המרגלים, זה פירוש הדבר בין פרן ובין תופל, לא כמו שרש"י לומד. אומר הכלי יקר, החורבן היה בגלל שני המקומות האלה. החורבן היה בין חטא העגל לבין חטא המרגלים, וכאן מופיע המילה בין לבין, אומר הכלי יקר, על שם הפסוק, כל רודפיה השיגוה בין המצרים. בין המיצר שהיה ב-17 בתמוז, חטא העגל, לבין המיצר השני, תשעה באב, חטא המרגלים, בין לזה ובין לזה הביאו שני האבונות האלה לחורבן בית המקדש. אלה הדברים שכותב הכלי יקר. אנחנו רוצים לחבר את פרשת השבוע למגילת איכה עם פסוק שמופיע בפרשה, פרק א', פסוק י"ב. אומר משה רבינו, איכה אשא לבדי תוכחכם ומעשיכם ורבכם. אומר המדרש באיכה רבה, פרק א', אות א', שלושה נתנבאו בלשון איכה. שלושה נביאים התנבאו בלשון של איכה: משה, ישעיהו וירמיהו. משה אמר, איכה אשא לבדי תוכחכם מעשיכם ורבכם. ישעיה אמר, פסוק שנקרא אותו בהפטרה של שבת זו, איכה הייתה לזונה קריה נאמנה. ירמיה קונן במגילת איכה, איכה ישבה בדד העיר הבתי עם. אמר רב לוי, משל למטורנה, משל לנסיכה, שהיו לה שלושה שושבינים, היו לו שלושה חברים טובים. אחד ראה אותה בשלוותה, אחד ראה אותה בשיא הגדלות שלה, באושר ובכבוד. אחד ראה אותה בפחזותה, כשהיא מתחילה להידרדר מתוך הללות והשובבות שלה. ואחד ראה אותה בניבולה, אחד ראה אותה כבר שהיא הידרדרה לתהום נשייה. משה ראה את ישראל בכבודם ובשלוותם, אמר, איכה ישבה בדד, איכה אשא לבדי תוכחכם מעשיכם ורבכם. ישעיהו ראה אותם בפחזותם, אמר, איכה הייתה לזונה קריה נאמנה. ירמיה ראה אותם בניבולם,
אמר איכה ישבה בדד העיר הבת ים. יש לנו קשר בדברי המדרש בין איכה לבין פרשת השבוע, אבל אנחנו רוצים ללכת קצת יותר עמוק. במדרש רבה בראשית רבה פרשה יוטט אותט, ובמדרש איכה בפתיחה דלד, אומרים חז"ל, אמר רבי אבהו בשם רב חנינה, והמה כאדם עברו ברית. עם ישראל בעוון שלו שהביא לחורבן בית המקדש, כאדם הראשון ההתנהגות שלהם הייתה כמו אדם הראשון. אומר המדרש, מה אדם הראשון? הכנסתיו לתוך גן עדן וציוויתיו ועבר על ציוויי ודנתי אותו בשילוחין וגירושין וכוננתי עליו איכה. אף בניו, אותו דבר הבנים שלו, הכנסתים לארץ ישראל וציוויתים ועברו על ציוויי ודנתי אותם בשילוחין וגירושין וכוננתי עליהם איכה. המדרש עושה משוואה בין חטא אדם הראשון לבין מה שעם ישראל גורש בגלות בבל. אומר המדרש, אדם הראשון הכנסתיו לתוך גן עדן שנאמר ויניחהו בגן עדן, בציוויתיו שנאמר ויצב השם אלוקים על האדם, ועבר על ציוויי שנאמר המן העץ אשר ציוויתיך לבלתי יכול ממנו אכלת, ודנתי אותו בשילוחין שנאמר וישלחהו השם מגן עדן, ודנתי אותו בגירושין דכתיב ויגרש את האדם, וכוננתי עליו איכה שנאמר ויקרא השם אלוקים אל האדם ויאמר לו אייכה. אומר המדרש, אייכה ואיכה אותם אותיות. כך בני האדם שבאו לארץ ישראל, המשוואה של ארץ ישראל נקראת גן עדן, אם זה המשוואה של אדם הראשון הכנסתיו לגן עדן, את עם ישראל הבאתי לארץ ישראל שהיא בחינת גן עדן, וציוויתים ועברו על הציווי, הכנסתי אותם לארץ ישראל שנאמר ואביא אתכם אל ארץ הכרמל, וציוויתים שנאמר ואתה תצווה אל בני ישראל, עברו על ציווי שנאמר וכל ישראל עברו תורתך, ודנתי אותם בשילוחין שנאמר שלח מעל פניי, ודנתי אותם בגירושין שנאמר מביתי אגרשם, וכוננתי עליהם איכה שנאמר איכה ישבה בדד. אלה הדברים שכתובים בדברי מדרש, מופיע גם בבראשית רבה וגם בפתיחה לאיכה. יוצא שהמדרש מחבר בין אייכה של אדם הראשון לאיכה של ירמיה הנביא, ואנחנו רוצים לנסות ולהבין מה החיבור בין חטא אדם הראשון לבין הגירוש של עם ישראל לאחר חורבן הבית. וצריך לדעת, וכבר הזכרנו את זה כמה וכמה פעמים כאן בשיעורים, את דברי רבי צדוק הכהן מלובלין, שכל דבר שמופיע פעם ראשונה בתורה הוא השורש לכל התורה כולה. חז"ל לומדים את זה, כך לומד רבי צדוק מהגמרא במסכת בבא קמא בדף נ"ה, הרואה ט' בחלום יצפה לטובה. מה הקשר בין הרואה ט' בחלום יצפה לטובה? כי האות ט' מופיעה לראשונה, וירא אלוקים את האור כי טוב, שם מופיעה הט' הראשונה, לכן מי שרואה ט' בחלום יצפה לטובה. המקום הראשון שמופיע המילה איכה מופיעה אצל אדם הראשון. אם שם מופיע, זה השורש של המילה איכה, ומזה לומד המדרש שיש הגבלה בין איכה של אדם הראשון לבין האיכה שעליו מקונן הנביא ירמיה בחורבן הבית. כדי להבין את המחנה המשותף, חשבתי לעצמי, מבלי שראיתי את המפרשים בפנים, שהמשוואה היא מאוד פשוטה. כתוב בגמרא במסכת יומא בדף ט' שבית ראשון חרב בגלל עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. בית שני חרב בגלל שנאת חינם. אם חז"ל אומרים שהמשוואה שישנה בין חטא אדם הראשון לבין חורבן הבית, משמע שאצל אדם הראשון ישנם עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. והדברים מפורשים בגמרא, והדברים מפורשים גם בדברי זוהר. לא שאנחנו יש לנו הבנה עד הסוף בדברים, אבל לפחות קטעים מסוימים אנחנו יכולים להבין. מבארים רבותינו שאדם הראשון, כך אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, אדם הראשון מין היה, אדם הראשון כופר בעיקר היה. איך אפשר להבין שאדם הראשון כופר בעיקר היה, אדם הראשון מין היה? אז הרשב"א
מדבר על זה בהרחבה גדולה ואומר, אם אדם הראשון האמין לחווה, שהאמין על הנחש, שהנחש אמר לה שמה שהקדוש ברוך הוא לא מרשה לאכול מעץ הדעת, כי הקדוש ברוך הוא אכל מן העץ הזה וברא עולמות, וכל אומן שונא בני אומנותו, הוא לא רוצה שיהיה קונקורנציה, ולכן הוא אומר להם שלא יאכלו מהעץ הזה, כי ברגע שהם יאכלו מהעץ הזה והייתם כאלוקים, יודע טוב ורע, הקדוש ברוך הוא לא רוצה שיהיו עוד אלוקות בעולם, לכן הוא לא מרשה לכם לאכול. אם אתם מאמינים שהיה כאן עץ קודם והקדוש ברוך הוא בא ואכל מהעץ, זה נקרא כפירה בעיקר. הקדוש ברוך הוא ראשון והוא אחרון ומבלעדיו אין. אין לפניו לא עץ ושום דבר אחר לא. ואם חווה האמין על הנחש והנחש והאדם הראשון האמין לחווה, אומרים חז"ל, אדם הראשון מין היה, אדם הראשון כופר בעיקר היה. בחטא אדם הראשון יש גם מימד של איסור עריות, אמנם לא אצל אדם הראשון עצמו, כך לכאורה פשוטם של דברים, אלא בא הנחש, אומרים חז"ל, הפסוק הנחש הישיאני והאוכל, אומרים חז"ל, הישיאני מלשון נישואים, בא הנחש על חווה והטיל בזוהמה, וזה המימד של העריות שיש בחטא הזה. מימד נוסף הוא העניין של שפיכות דמים, היות ונגזר על האדם הראשון שבני האדם לא יחיו יותר מ-120 שנה, אז היה כתוצאה מחטא האדם הראשון היה את העניין של שפיכות דמים, הריגה כביכול בשגגה. אצל האדם הראשון זה נמדד בכאלה מן גבהים. הזוהר הקדוש בפרשת ויצא על הפסוק ויצא יעקב מבאר שבע, אומרים חז"ל, כיוון שיצא יעקב פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה. אז שם הזוהר דן, מה פתאום אצל יעקב אבינו פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה, מה מונח כאן בכל המושג הזה? אומר הזוהר שהאבות הקדושים כל אחד תיקן מימד מסוים בחטא אדם הראשון. אברהם אבינו תיקן את העניין של עבודה זרה בזה שהוא שבר את הפסלים של אבא שלו ונשלח לתוך כבשן האש, וכתוב בפסוק ופסילי אלוהיהם תשרפון באש. אז אברהם תיקן את העניין של עבודה זרה. יצחק תיקן את העניין של שפיכות דמים בעקידה, ויעקב תיקן את הגילוי עריות בזה שמיטתו הייתה שלמה, והעיד על עצמו כוחי וראשית אוני, יוצא שהוא תיקן את העניין הזה, דברי הזוהר הקדוש. אומר אם ככה הזוהר הקדוש וכך מביא הארי הקדוש, שיום ההילולה שלו היום בלילה, שלכן אדם הראשון קבור בחברון. למה הוא נקבר בחברון ולא בהר הזיתים? משום שהיות והאדם הראשון נגרם בעקבותיו העניין של הריגה בשגגה, ואדם שהורג בשגגה צריך להיות בעיר מקלט, וחברון היא אחד משלושת ערי מקלט שהיו בארץ ישראל, לכן הוא קבור בחברון, כך כותב הארי הקדוש. אם ככה, היות והאבות הקדושים כל אחד תיקן חלק אחד בחטא אדם הראשון, אברהם עבודה זרה, יצחק את העניין של לא תרצח, ויעקב את העניין של עריות, לכן יעקב השלים מימד של תיקון בצל אדם הראשון, ולכן אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא של שופרי דה יעקב מעין שופרי דה אדם הראשון. היופי שלו הוא מעין היופי של אדם הראשון, ולכן כשהוא עזב את ארץ ישראל, לכן נאמר פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה. זה שלושת הרבדים של התיקון שעשו האבות הקדושים בחטאו של אדם הראשון, אלה דברי הזוהר הקדוש. אם ככה חשבתי פשוט מאוד, אם חז"ל אומרים שבעקבות חטא אדם הראשון נאמר לו אייקה, וזה בעצם האיכה ישבה בדד, ומה שמקונן הנביא ירמיהו, הוא מקונן על חורבן בית ראשון, איכה ישבה בדד העיר הבת ים, שהקדוש ברוך הוא גירש את עם ישראל מארץ ישראל לגלות בבל, על מה? על עבודה זרה, על גילוי עריות ושפיכות דמים. ותחילת האבון מתחיל מאייקה, אדם הראשון הקדוש ברוך הכניס אותו לגן עדן, חטא, והקדוש ברוך הוא גירש אותו. אז המימד של המשוואה בין גירוש מארץ ישראל לבין חטאו של אדם הראשון הוא בעבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. כך חשבתי פשוטם של דברים על פי מה שכתוב במדרש. אבל הייתי רוצה ללכת לנקודה נוספת. למי ששם לב, המדרש אומר שהקדוש ברוך הוא דן את אדם הראשון בגירושין ובשילוחין. הוא שלח אותו מגן עדן והוא גירש אותו מגן עדן. אני לא נכנס עכשיו לבאר את הדברים, יש שני מדרשים, במקום אחד כתוב שילוחין וגירושין, במקום השני כתוב גירושין ושילוחין, יש איזה נפקמינה גדולה מאוד, זה עכשיו לא הנושא שלנו, רק שמי שרוצה לעיין בזה. אם הקדוש ברוך הוא התחתן איתנו במעמד הר סיני, כמו שכתוב במפרשים, אם זה היה חתונה, אז שהקדוש ברוך הוא גירש אותנו, אז היה כאן גירושין. אני אסביר למה הכוונה.
האדמור המאה שילוח מאיזוויצה אמר פעם לרב צדוק הכהן מלובלין, כל אגדת בשס כשהיא נכנסת למסכת מסוימת יש לה קשר בין המסכת לבין האגדת. למשל, נביא דוגמה אחת, כל ענייני קבלת התורה נמצאים במסכת שבת. מה פתאום זה נמצא במסכת שבת? כי לכולי עלמא, אומרת הגמרא שם במסכת שבת, לכולי עלמא ניתנה תורה בשבת. אם לכולי עלמא ניתנה תורה בשבת, לכן הכניסו את כל דיני קבלת התורה במסכת שבת. אמר לו האדמור מאיזוויצה, כל ענייני חורבן הבית נמצאים במסכת גיטין. פרק הנזקין, דפים נ"ה, נ"ו, נ"ז, נ"ח, דפים שלמים שהגמרא דנה בעניין חורבן הבית. לכאורה נשאלת השאלה, מה זה מחפש בפרק מסכת גיטין? כל הסוגיה הזאת הייתה צריכה להיות במסכת תענית. אומרת המשנה בתענית חבב, חמישה דברים הראו לאבותינו ב-17 בתמוז, וחמישה דברים הראו לאבותינו ב-9 באב. משנה במסכת תענית, בדף חפתת במסכת תענית אומרת המשנה, אומרת הגמרא, מי שנכנס אב ממעטים בשמחה. הסוגיה שעוסקת ממתי מתחיל דיני האבלות, מתי מתאבלים, שבוע שחל בו, הכל נמצא במסכת תענית. אז מה נכנסים? כל ענייני חורבן הבית נכנסים במסכת גיטין, שיכנסו במסכת תענית. מה התשובה לכך? התשובה פשוטה מאוד. אם הקדוש ברוך הוא במעמד הר סיני התחתן איתנו, כמו שכתוב ברב שלמה קלוגר בספר שלו האלף לך שלמה, שכל דיני החופה אנחנו לומדים ממעמד הר סיני, זה שחתן וקלה עומדים תחת החופה, כי הקדוש ברוך הוא כפה עלינו הר כגיגית. זה שהולכים עם שתי נרות זה לא בגלל שזה נר נשמה, בגלל שמעמד הר סיני היה ברקים, וכנגד הברקים האלה הולכים עם נרות. רצו להוסיף על זה שזה שבחתונות מסוימות עושים לולולו זה זכר לקולות. כל אחד ואחד מוצא מימד נוסף ממעמד הר סיני, הכל בסדר גמור, אבל כל הלימוד לומדים אותו ממעמד הר סיני, כי אנחנו היינו הקלה והקדוש ברוך הוא היה בחינה של חתן. אם ככה, אמר לו הרבי מאיזוויצה, כתוב בגמרא במסכת גיטין שהאישה משתחררת בשתי אפשרויות, או בגט או במיטת הבעל. הקדוש ברוך הוא חי וקיים לנצח, אז הדרך היחידה שלו להתגרש מאשתו זה בגירושין. הקדוש ברוך הוא גירש אותנו מהבית שלו, זה בית המקדש, וגירש אותנו מהנחלה שלו, זה ארץ ישראל, ולכן יצאנו, וזה מה שכתוב, שילוחין וגירושין. אז המדרש עצמו כבר דן איך הקדוש ברוך הוא יחזיר אותנו, איך הקדוש ברוך הוא עתיד להחזיר אותנו. הרי הקדוש ברוך הוא כהן, אם הוא כהן אסור לו להחזיר גרושה. אז המדרש כבר דן בזה, מי שירצה יעיין במדרש בהרחבה גדולה, זה לא הנושא שלנו היום. אמר לו הרבי מאיזוויצה, לכן כל ענייני החורבן נמצאים במסכת גיטין. מסכת גיטין זה ענייני הגירושין, שהבעל מגרש את אשתו. עם אלה הדברים הייתי רוצה לעמוד על שורה אחת במדרש. אומר המדרש בראשית רבה פרשה כ"א, ויגרש את האדם. הקדוש ברוך הוא גירש את האדם הראשון מגן עדן. אומר המדרש רבה, הראה לו חורבן בית המקדש. הקדוש ברוך הוא כשגירש אותו מגן עדן הראה לו את חורבן בית המקדש. רבותיי, פלא מופלא, בא יפה תואר שם במקום ושואל שאלה, תימה, ובראשית רבה אומרים חז"ל על הפסוק גולמי ראו עיניך, פסוק שמופיע בתהילים במזמור קוף למתת, אומרים חז"ל, אמר רבי יהודה ברבי סימון, עד שהאדם הראשון מוטל גולם לפני מי שאמר והיה עולם, זה היה בשעה החמישית של יום שישי בבוקר, שעה ראשונה עלה במחשבה, שעה שנייה נתייעץ עם מלאכי השרת, בשעה שלישית קיבץ ספרו, בשעה רביעית גיבלו, בשעה חמישית רקמו, בשעה שישית עשהו גולם. בשעה השישית שכב על האדם על הרצפה כגולם, בשעה שביעית נפח בו נשמה, בשעה השישית הוא שכב כגולם. מה הוא עשה? הראה לו הקדוש ברוך הוא דור דור ודורשיו, דור דור וחכמיו, דור דור וסופריו, דור דור ומנהיגיו, שנאמר גולמי ראו עיניך. גולם שראו עיניך כבר היו כתובים על ספרו של אדם הראשון, כשהוא היה עוד גולם על הרצפה הראה לו כל מה שעתיד להיות. אם ככה שואל היפה תואר, אם הוא הראה לו כבר את הכל כשהוא היה גולם, אז מה הוא מראה לו אחר כך את חורבן בית המקדש? מה יש להראות? הוא כבר הראה לו את ירמיהו הנביא מקונן איכה ישבה בדד העיר הבת ים, אז הכל הוא ראה. אז מה הוא מראה לו עכשיו חורבן בית המקדש? הראה לו לפני 3 שעות, הראה לו את הכל, מה יש עכשיו להראות לו? כתוב בחז"ל, בשביעית נפח בו נשמה, בשמינית תכניסו לגן עדן, בתשיעית אמר לו לאכול מעץ הדעת, בעשירית צרח, ב-11 נידון, וב-12 יצא בדימוס. 6 שעות אחרי שהוא היה גולם, הוא הראה לו את חורבן בית המקדש. מה יש להראות לו את חורבן בית המקדש?
אומר היפה תואר, הראה לו שהמעשה של האכילה שלו הוא זה שהביא את חורבן בית המקדש. שם הוא הראה לו מה עתיר להיות דור דור ודורשיו, דור דור ומנהיגיו. עכשיו הוא אמר לו, אכלת מעץ הדעת, כאן יצרת את חורבן בית המקדש. כל אחד שקורא את הדברים האלה שואל את עצמו, אכילה מעץ הדעת, חורבן בית המקדש, מה הקשר? אנחנו מתחילים להבין שאיכה ישבה בדד העיר הבת ים, חורבן בית המקדש, קשור למה שהקדוש ברוך הוא שאל את אדם הראשון, אייקה אחרי החטא שלו. האייקה שלך זה הביא את איכה ישבה בדד העיר הבת ים. והשאלה, מה הקשר שישנו בין אייקה של אדם הראשון לבין איכה ישבה בדד? כדי להבין את יסודם של דברים, בוא נתחיל בסייעתא דשמיא לעמוד על עוד הערה אחת. דיברנו לפני שלושה שבועות, למי שזוכר, זה לא רחוק, דיברנו שהחל מ-17 בתמוז, כותב הטור, ההפטרות הן לא מעין הפרשה. ההפטרות הן הפטרות מעין המועדים. אז יש לנו תלתה דפורענותה, שיבה דנחמתה ותרתה דיטיופתה. תלתה דפורענותה זה נקרא בשם הטור דשח. דברי ירמיהו, שמעו דבר השם וחזון ישעיהו, דשח. אחרי זה באים נועה הרקש, נועה הרקש, אלה שבה דנחמתה, ויש לנו תרתה דטיופתה. דרשו השם בהימצאו, ושובה ישראל עד השם אלוקיך. ההפטרה שנקרא השבת היא חזון ישעיהו בן אמוץ. אומר התפארת יונתן, שלושת ההפטרות הם כנגד הדיבור, כנגד השמיעה וכנגד הראייה. אלה שלושת ההפטרות. כאשר לכאורה הסדר הוא, דיבור ויפח באפיו נשמת חיים, שם מתחיל, וקודם השמיעה ואחרי זה הראייה, למרות שלכאורה היה צריך להיות קודם ראייה ואחרי זה שמיעה. אני לא נכנס, אבל יש על זה רבינו בחיי, מי שרוצה יעיין. קודם כל מגיע ראובן, ורק לאחר מכן מגיע שמעון. קודם כל רואים, אחרי זה שומעים. אני לא נכנס לזה סוגיה שרבינו בחיי מרחיב בזה, תכף אנחנו נראה במקום אחר נעקוף את זה. אבל בכל אופן, קודם באה הראייה, כאן מגיע קודם כל שמעו דבר השם, ורק אחרי זה חזון ישעיהו, בגלל שרצו לקרב את חזון ישעיהו, לקרב אותו לתשעה באב. אנחנו רוצים לדעת מה זה חזון ומה זה קשור לתשעה באב. אלה הדברים שאנחנו רוצים קצת לעבוד עליהם, לנסות להבין מה מונח כאן. לפני שניכנס, רק עוד הערה אחת, מכאן מתחיל הנבואה להיקרא בשם חזון. יש לנו הרואה, נביא נקרא בשם רואה, יש לנו נביא שנקרא בשם נביא, ויש לנו נביא שנקרא בשם חוזה, חזון ישעיהו, ויש אספקלריה מהירה של משה רבינו. מהם הדרגות של הנבואה, מה ההבדל בין אספקלריה לבין רואה, לבין נביא, לבין חוזה, אלה הדברים שרבותינו מדברים בהרחבה גדולה, אבל לא זה הנושא שלנו היום, רק שנדע שדנים בזה. ההפטרה שנקרא השבת קשורה לראייה, רצו להצמיד את חזון לעניין תשעה באב. מה הקשר? אם אמרנו שחטא אדם הראשון הביא את החורבן, כי איכה של אדם הראשון הוא איכה ישבה בדד, חטא אדם הראשון התחיל בראייה. איפה חטא אדם הראשון התחיל בראייה? זה מתחיל בוותרה האישה, כי טוב העץ למאכל וכי תאווה הוא לעיניים. חטא אדם הראשון מתחיל בראייה, שהאישה חמדה לאכול מעץ הדעת, אומרת התורה, ותרה האישה ותאווה הוא לעיניים, זה פתיחת חטא אדם הראשון. אלמלא ראתה את העץ, ואלמלא חמדה אותו, הנחש לא היה מתלבש עליה. רבותיי, אם חטא אדם הראשון מתחיל בעיניים, שהביא את חורבן בית המקדש, גם לבית המקדש קוראים בשם עיניים. מאיפה אנחנו יודעים שלבית המקדש קוראים בשם עיניים? זו גמרא במסכת בבא בתרא, בדף ד', אומרת הגמרא שהורדוס הרג את כל החכמים, הרג את החכמים, ובשעה שהוא הרג את החכמים, הוא בא לבבא בן בוטה וביקש ממנו לקלל את הורדוס. אמר לו, אני לא מקלל. אמר לו, כתוב במדעך מלך אל תקלל. אמר לו, איזה מלך? הוא לא מלך. אמר לו, גם עשיר לא מקללים. אמר לו, מה? אחרי שהוא עבר לו את העיניים, כן? אחרי זה הוא אמר לו, תקלל. אמר לו, אני לא מקלל גם עשיר. אמר לו, מה אכפת לך? אנחנו רק שנינו פה. אמר לו, אוף השמיים יוליך את הכל. ולא רצה לקלל אותו. אמר, אם אני הייתי יודע שהחכמים כך נזרים, לא הייתי הורג אותם. אמר לו, אני הורדוס, תן לי תיקון על מה שהרגתי את החכמים. אז הוא נתן לו תיקון לבנות את בית המקדש. שואלת הגמרא, מה הקשר בזה שהוא הרג את החכמים לבניין בית המקדש? מה הקשר ביניהם? מביאה הגמרא שתי נקודות.
הוא קיבה אורו של עולם. חכמי ישראל נקראים אורו של עולם, שנאמר כי נר מצווה ותורה אור, הוא יבנה את בית המקדש, שנכתיב ונהרו אליו כל הגויים. ונהרו אליו, לומדת הגמרא, מלשון אור, לא מלשון שנוהרים למקום הזה, אלא מלשון אור. דבר נוסף הוא אמר לו, אתה סימית עינו של עולם, דכתיב והיה עם מעיני העדה, אתה תעסוק בעניינו בעינו של עולם. דכתיב, הנני מחלל את מקדשי גאון וסכם, מחמד עיניכם. בית המקדש נקרא בשם מחמד עיניים. יוצא שבית המקדש נקרא עיניים, חטא אדם הראשון נקרא עיניים, חטא אדם הראשון הביא את האיכה, היקה, וחורבן בית המקדש שנקרא עיניים. זה נקרא גם הוא בשם איכה ישבה בדד. ולכן אנחנו אומרים, על זה היה דווה ליבנו, על אלה חשכו עינינו. העיניים שלנו חשכו בחורבן בית המקדש, כי בית המקדש נקרא בשם עיניים, זה השם שלו, ואנחנו בעזרת השם ננסה בסייעתא דשמיא להגיע לביאור העניין הזה של חטא אדם הראשון, השלכתו לחורבן בית המקדש, ובעזרת השם אנחנו מקווים שבסוף השיעור יהיה לנו כאן פשט לגבי החודש הזה, חודש אב שנכנסנו אליו השבוע, שנקרא בפי הארי הקדוש, ביחד עם חודש תמוז, שניהם נקראים בשם חודשי העיניים, וננסה בעזרת השם להבין מה המשמעות של החודש הזה, נבין מה חטאו של אדם הראשון, נבין מה המשמעות של החודש הזה והחודשים האלה, ואולי בזכות זה נזכה בקרוב ממש לראות שיקוים בנו ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים, אם נבין בדיוק מה זה העבודה של העיניים בחודש הזה. אז בואו נתחיל ברשותכם שלב אחרי שלב. כתוב, תשובה עושה, בכל דבר עוזר תשובה. תשובה מועילה להכל. לכל דבר עוזר תשובה. מה? כיוון שהוא רצה לחזור בתשובה. תשובה, אין דבר שעומד בפני התשובה. טוב, רבותיי, את המילים שאני אקריא עכשיו, בדקות הקרובות, כתובות בספר בני יששכר. לבני יששכר יש ספר על החודשים. במאמרי תמוז ואב הוא מחבר את שני החודשים האלה ביחד. הוא מתחיל בהתחלה בצירופי המילים של החודש הזה. אחרי שהוא מתחיל מצירופי המילים של חודש תמוז, שהצירוף של כוונת שם ההוויה של החודש הזה יוצא מן הפסוק, וכל זה איננו שווה לי. זה הפסוק. הכוונה של חודש אב זה הסקט ושמע ישראל היום. טוב, מי שירצה בסוף הסידורים, אחרי מוסף, לפני מוסף או אחרי הלל או אחרי מוסף, כל סידור משהו אחר, מופיע שם סתר הכוונות שתיקן, תקנו לנו לכוון ברוך אתה השם מקדש ישראל וראשי חודשים, לכל חודש יש את הכוונה שלו. אולי בעזרת השם בהמשך נתעסק עם זה. רבותיי, אני רוצה לפתוח במשנה בספר יצירה. ספר יצירה, ספר שכתב אותו אברהם אבינו. אני אקריא שתי קטעים במשנה. המשנה נמצאת בפרק ה' משנה ט', לא צריכים להסביר, כי באמת דברים מאוד מאוד קלים להבנה. רק נקרא ונמשיך הלאה. אם יש שאלות, אז ישאלו, אבל באופן עקרוני דברים מאוד פשוטים. המליך עוד חטא בראייה, וקשר בהם כתר, וצרפן זה בזה, וצר בהם סרטן בעולם, ותמוז בשנה, ויד ימין בנפש זכר ונקבה. פשוט, אפשר להמשיך הלאה. אחר כך, המליך עוד בשמיעה, וקשר לו כתר, וצרפן זה בזה, וצר בהם אריה בעולם ואב בשנה, והקוליה השמאלית בנפש זכר ונקבה. יופי, זה המשנה בספר יצירה. כמובן שאפשר להמשיך הלאה, להמשיך לסעיף הבא. טוב, אין לנו אפשרות לעמוד בשיעור הזה, להתחיל להסביר אפילו קטע אחד ממה שכתוב כאן, אבל זה לא שייך בכלל. בשביל זה יש גוי מבילה ויש רייבד בספר יצירה, מי שרוצה זה עבודה למפעל חיים, להתחיל לפענח מה יש בקודים האלה. אבל לפחות נקודות אנחנו יכולים להציע מה שאנחנו מבינים. אז בואו נסכם מה כן הבנו. הבנו שחודש תמוז הוא כנגד האות חטא באותיות. זה הבנו. כנגד המזלות הוא מזל סרטן. והדבר הנוסף, חוץ מזה שהוא מזל סרטן, החודש הזה הוא כנגד הראייה. זה חודש תמוז, כבר עבר עלינו חודש תמוז.
אנחנו נכנסנו לחודש אב. החודש הזה הוא כנגד האותת. הוא כנגד האותת, והוא כנגד איבר בגוף שנקרא שמיעה. ובגלגל המזלות הוא כנגד האריה. טוב, הדבר ראשון, יש הרבה חידושים בעניין הזה. אחד הדברים שהתחדשו לי שם, שראיתי את המשנה הזאת, מופיע שהסרטן הולך באלכסון. זה לא ידעתי, שסרטן הולך באלכסון. אחד הדברים, יש קליוקור שאומר, מה? הולך על הצד. בקיצור, הולך על הצד, יש מקום שהוא הולך בכלל ברוורס. בקיצור, זה דבר מעניין מאוד. הקליוקור גם מדבר על זה. בפרשת השבוע, שחודש אב זה נזור הוא אחור. בקיצור, אמרתי לכם, זה מפעל חיים כדי ללמוד מה זה הסרטן ומה זה בתמות ומה זה כוליה. בקיצור, דברים שרבותינו דנים בזה. מה שנוגע אלינו, נחזור ונסכם מה שאמרנו. חודש תמוז הוא כנגד האות חטא, הוא כנגד מזל סרטן והוא כנגד הראייה. חודש אב הוא כנגד השמיעה, הוא כנגד האותת והוא כנגד מזל אריה. אריה זה המזל של החודש, בבל שהחריבו את בית המקדש, הכוח שלהם הוא כוח של אריה, בית המקדש נקרא בשם אריאל. בקיצור, אם אתם רוצים אריה בתוך אריה, בתוך אריה, אז זה אריה וגור ולוויה. אם אתם רוצים, יש בזה כל מיני מהלכים, אנחנו לא כרגע עוסקים בזה, אבל רק הבנו מי שרוצה, יש בספרות הרבה על החומר הזה. מה שאנחנו רוצים זה לקרוא קטע בדבריו של הבני יששכר. הנך רואה, כותב הכלי, כותב הבני יששכר, שבחודשים האלה תמוז אב שולטים חטא וטט, אם אתה מחבר אותם, זה חטא, והם השולטים בבית החודשים האלה. בחודשים האלה שולטים בעם ישראל חטאים, וזהו הנרמז במגילת איכה בפרק א' פסוק ט', חטא חטאה ירושלים. מה זה חטא חטאה ירושלים? תמוז ואב זה שני חודשים של חטא וטט, חטא חטאה ירושלים. ועיין בבעל התורים, שבשעה שבא יעקב אבינו לגלות את הקץ לבניו, נתעלמה ממנו. יעקב רצה לגלות את הילדים שלו את הקץ, והוא לא הצליח. אמר להם, שמא חס וחלילה יש בכם חטא? אולי יש בכם חטא? אמרו לו, אבא, בשמות של השבטים אין בכלל את האותיות האלה, חטא וטט. אין את האותיות. נו, אין לנו את האותיות. אמר להם יעקב, אין לכם את האותיות? אז גם חטא אין בכם. אמר להם יעקב, נכון, חטא וטט אין לכם, אבל גם קוף וצדיק אין לכם. אין לכם לא חטא ולא קץ, שניהם אין לכם. אז גם חטא אין לכם וגם קץ אני לא אגלה לכם. אומר כאן הבעל הטורים, אמר שבע אחת ושלום יש בכם חטא, אמרו תדקדק בשמותינו ולא תמצא בהם חטא וטט, הרי שהאותיות גורמים. רבותיי, השבטים אומרים אין לנו באותיות שלנו חטא וטט. למה? כי מה היה באותיות שלנו חטא וטט, יכול להיות שזה עצמו שיש בנו חטא וטט, הוא גורם את החטא. אומר הבני יששכר, אף על פי שיש בחירה, הבחירה החופשית, אין דבר כזה, בגלל שהשם שלי דפוק לכן אני חוטא. אין דבר כזה. אבל אף על פי שאין דבר כזה, אומר הבני יששכר, כולנו יודעים שיש דבר כזה. כי בן אדם שחס וחלילה לא חש בטוב, מה עושים לו? שינוי השם. אדם שבמקום מסוים לא מצליח, מה אומרים לו? תשנה מקום. אז למרות שהמקום גורם, וגם השם גורם, יש דברים כאלה. אומר הבני יששכר, גם האותיות חטא וטט שנמצאות אילו היו במניין השבטים, זה עצמו היה גורם להם לחטוא. אם כן, כותב הבני יששכר, בית החודשים שיש בהם חטא וטט הם גורמים לחטאים, ולכן ראויים היו ישראל לעשות להם נס בימי עזרא, כמו שנעשה להם בימי יהושע. גמרא במסכת ברכות בדף ד', אלא שגרם החטא. הנה תמצא שהגיע עזרא לירושלים בחודש החמישי, הוא חודש אב, שאז שליטת החטא, ולכן הוא אומר, הוא לא הצליח. למה? כי הוא הגיע בחודש אב. אני מדלק קטע, ממשיך הספר בני יששכר. הנה תתבונן בספר יצירה, כי חוש הראייה בנפש הוא כנגד חודש תמוז בשנה, וחוש השמיעה בנפש היא כנגד חודש אב. בואו ראה, כותב הבני יששכר, 12 חודשים בשנה כנגד 12 שבטים. איזה חודש כנגד איזה שבט? אומר הבני יששכר, מתחילים למנות מחודש ניסן ומתחילים להסתכל לפי מסע הדגלים. הדגל הראשון מי היה? יהודה, יששכר וזבולון, וכנגד ניסן, אייר, סיוון.
הדגל הבא, ראובן, שמעון וגד. ראובן כנגד תמוז, שמעון כנגד אב, וגד כנגד אלול. לפני כמה שנים נתנו שיעור על גד כנגד אלול, מי שזוכר. גד היה הורג את האויבים מהיד אל הראש, וטרף זרוע אף קודקוד, מהיד אל הראש למעלה. הרוגיהם היו ניכרים, וחודש אלול הוא כנגד שבט גד, שהיה הורג אנשים באלכסון. זו המידה המיוחדת של שבט גד. עם אלה הדברים, אומר לנו כאן אבני יששכר, בואו ראה, חודש תמוז הוא כנגד ראובן. אומר לנו הספר יצירה, חודש תמוז הוא כנגד הראייה, זה ראובן. חודש אב הוא כנגד שמעון, שמעון זה השמיעה, אז יש לנו גם ראייה וגם שמיעה. אלה שני הדברים שיש לנו, שני הדברים שיש לנו, גם ראייה וגם שמיעה. לכן אומר כאן אבני יששכר, לאה אמרה בראיית לדת ראובן, ראובן בלשון ראייה, כי ראה השם בעוני. ושמעון כנגד חודש אב, שהוא כנגד חוש השמיעה. על כן אמרה לאה בלידתו לשון שמיעה, כי שמע השם. וכאן כותב אבני יששכר דבר נורא. בואו ראה שראשי שני החודשים האלה, שבט ראובן ושבט שמעון, שהאותיות שלהם הם ח' וט', וכנגד תמוז וכנגד אב, הם הראשונים לחטוא בבין נשיאי ישראל. נשיא בני ראובן היה אליצור בן שדיעור, הצטרף לעדת קורח, ונשיא שבט שמעון, זמרי בן סלו, התחבר לעניין של חטא השיטים. יוצא ששני השבטים האלה, שהחודשים שלהם בשנה הם תמוז ואב, הם כנגד חטא וטט, שזה חטא. אם זה חטא, האותיות האלה משפיעות גם על ראשי השבטים האלה. ולכן, מסכם כאן הבני יששכר. החודשים האלה הם החודשים שבהם הלכו המרגלים. מתי יצאו המרגלים לדרך? בכ"ט בחודש סיוון. 30 יום הם הלכו בחודש תמוז. 9 ימים הלכו בחודש אב. זאת אומרת, עיקר הילוכם היה בחודש תמוז, שהאות שלו היא חטא. הסיום היה בחודש אב, שה9 ימים הם הלכו בו. במה הם חטאו בחודש הראשון, בחודש תמוז? המרגלים ראו את ארץ ישראל וראו אותה כדי להוציא עליה דיברה. זה כנגד הראייה, הראייה שלהם נפגמה, שראו את ארץ ישראל ודיברו שרה כנגד ארץ ישראל. בחודש אב הם כבר חזרו לארץ ישראל. מה הם עשו בחודש בתשיעי לחודש אב? הם הוציאו דיבת הארץ רעה, הם דיברו על ארץ ישראל. אם הם דיברו על ארץ ישראל, אז במה הם נפגמו? נפגם השמיעה. אם ככה אומר לנו ספר יצירה, שחודש תמוז הוא כנגד הראייה, וחודש אב הוא כנגד השמיעה. אלה הדברים שאומר כאן אבני יששכר, וממשיך הלאה, אין לנו את הזמן להאריך. מתי יתוקנו החודשים האלה? מתי יגיע התיקון של החודשים האלה? התיקון שלהם יהיה אך ורק בביאת גואל צדק. מתי שיבוא משיח צדקנו, עד יתוקנו תמוז ואב. למה? ומשה רבינו כותב כאן, אבני יששכר, שהקדוש ברוך הוא בחר בו להיות זה שילך לגאול את ישראל. אומר לו ריבונו של עולם, אני גואל, הגאולה שלי לא תהיה נצחית. למה? משום שחסר בגאולה שני חודשים של תמוז ואב. אם אין חודשים של תמוז ואב, אז הגאולה לא נצחית. שלח נא ביד תשלח. במי אתה עתיד לשלוח? ביד פנחס ואליהו, הם הגואלים האחרונים, אותם תשלח. מאיפה ידע משה רבינו? אומר אבני יששכר, ויער השם כי שר לראות. שר בגימטריה 260, סמך וריש. עין זה 130, ועוד עין זה 130, ביחד 260. ה-260 האלה ביחד זה כנגד מה שהעיניים של עם ישראל בתמוז ואב פגומים, והגאולה תהיה רק שיבוא משיח צדקנו. אמר משה רבינו, שלח ביד מי שאתה עתיד לשלוח, שיהיה הגאולה השלמה. מה שווה חצי גאולה? מתי יגיעו לתיקון השלם? אומר כאן אבני יששכר, איתה בספרי המקובלים, ששני הגואלים המשיחים האחרונים, משיח בן יוסף ומשיח בן דוד, למשיח בן יוסף קוראים נחמיה בן חושיאל, ולמשיח בן דוד קוראים מנחם בן עמיאל. הוא מביא את השמות שלהם. אם תצרף לזה גם את אליהו הנביא, אני שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא, תצרף אותו אליהם, יבואו שלושה, נחמיה בן חושיאל, מנחם בן עמיאל ואליהו.
הם ביחד, אם תשרף את כל השמות שלהם, הגעת ל-913 בגימטריה. 913 בגימטריה זה הגימטריה של המילה בראשית. בראשית זה 913. אומרת התורה, אתה יודע מתי יתוקן? לעיני כל ישראל, העיניים של כל ישראל יתוקנו בבראשית. כשיבואו שני המשיחים ביחד עם אליהו הנביא, אז תהיה הגאולה השלמה, ואז יתוקנו העיניים של עם ישראל. אלה הדברים שכותב הבני יששכר, ליקטנו מעט מזהר 3-4 קטעים מתוך הספר שלו. רבותיי, אני רוצה להתחיל לבאר את הדברים, על פי מה שראיתי בספר שנקרא ראש אמיר. ראש אמיר זה ספר שחיבר אותו יהודי, תלמיד חכם מופלג בארצות הברית, שקוראים לו הרב מאיר רייז. זה מחבר הספר, הספר נקרא ראש אמיר, ועוסק בענייני השמיעה והראייה. אני רוצה לעסוק ממש בנקודה אחת, אי אפשר להרחיב יתר על המידה, אבל כדי מה שנקרא ללקט אמירים מתוך הספר הזה, כמעט 400 עמודים, שמדבר על ההשלכות מחטא אדם הראשון, אני רוצה ללקט כמה גרגירים ממנו כדי להגיע לאיכה מול איכה, היקע של אדם הראשון, לאיכה ישבה בדד, לנסות לבאר את החיבור שישנם בשני הקצוות האלה. רבותיי, חטא אדם הראשון היה בראייה, אמרנו כבר קודם, ותר האישה כי טוב העץ למאכל, וכי תאווה הוא לעיניים, ונחמד העץ להשכיל, ותיקח מפריו ותאכל, ותיתן גם לאישה אימה ויאכל. מה קרה אז? ותפקחנה עיני שניהם, וידעו כי עירומים הם. מה זה ותפקחנה עיני שניהם? מקודם העיניים שלהם היו סגורות. הרי קראתה שהעץ הזה נחמד למאכל, העץ הזה טוב למאכל, וכי תאווה הוא לעיניים. אז מה פירוש הדבר? ותפקחנה עיני שניהם. מה נפקח פה? יש על זה רמב"ן ויש על זה כלי יקר. אני אקריא את הכלי יקר, בגלל שיש כאן יסוד עצום בדברי הכלי יקר. אומר הכלי יקר, בכל חטא שהאדם חוטא יש ויכוח בין היצר הטוב ליצר הרע. הם כל הזמן נאבקים. היצר הטוב אומר לאדם, אל תחטא, יש לך שכר נצחי לעולם הבא. הוא מבטיח לו שכר, אבל זה לא עכשיו, מתי יהיה השכר? לעולם הבא. היצר הרע משיב עליו וטוען, כי טוב ללכת אחר התאוות המוחשיות לעין הרואה. כי תאוות העולם הזה הוא כאן, בעיניים רואים אותו. וחמדת העולם הבא הוא עין לא ראתה אלוקים זולתך. השכר הנצחי לעולם הבא אתה לא רואה אותו. מה אתה רואה? את תאוות העולם הזה אתה רואה בעיניים. אמר פעם אחד מגדולי המוסר, שאילו הגיהנום היה מול העיניים והתאוות היו בספרים, המצב שלנו היה הרבה יותר טוב. כל הבעיה הוא אומר שהתאוות בעיניים והעולה והגהנום נמצא בספרים. זה ההבדל. אומר לנו כאן, הכלי יקר, ברגע שהאדם בא לחטוא, אומר לו היצר הטוב, עזוב, אל תחטא, תקבל שכר בעולם הבא. אומר לו, עזוב, ואתה מדבר איתי על דבר שהעין לא רואה. כאן העין רואה, לך תחטא עכשיו, העין רואה. לכך נאמר, ותר האישה דברי הנחש, וישרו בעיני הטענותיו, כי טוב העץ למאכל וכי תאווה הוא לעיניים, שתאוות העולם הזה נראה עין בעין, לעפוקי חמדות העולם הבא עין לא ראתה, והרוצה לשקר ירחית עדותו. עד כאן דברי הכלי יקר. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בוא נתחיל להבין מה מונח כאן בחטא אדם הראשון, שהוא היקע לבין חטאו חורבן בית המקדש של איכה ישבה בדד. בספר הזה ראש אמיר הוא מביא מכמה וכמה ספרים ובהם הרמב"ם ממורה נבוכים שאדם הראשון לפני החטא הייתה לו עין שכלית, ראייה שכלית, לא רק ראייה של בשר ודם רגיל מה שאנחנו רואים היום, אלא הייתה לו ראייה שנקראת ראייה שכלית. זה נמצא הרבה בביאורים לגבי הדסים בחג הסוכות. אנחנו כבר לא רחוקים, עוד 70 יום אנחנו בעזרת השם כבר ננענע בלולב. בעלינוע של הלולב לוקחים הדס. הדס, אומרים חז"ל במדרש, דומה לעיניים. כך כתוב במדרש. אתרוג דומה ללב, הלולב דומה לחוט שדרה, הערבה דומה לפה, וההדסים דומים לעיניים. אם הדס דומה לעיניים,
נשאלת השאלה, אז למה יש שלוש בידי הדסים? יש שלושה בדים, ענף עץ אבות. חוץ מזה שיש שלושה בדים, בכל ענף, בכל שליבה מההדסים, יש שלושה עלים. אם זה דומה לעיניים, מה צריך להיות? שכל בד יהיה לו בסך הכל שניים. בכל בד שיש בסך הכל שני עלים, איך קוראים לו במשנה? הדס שוטה. זאת אומרת, שוטה הוא הדס שיש לו שתי עיניים. למה הוא נקרא בשם הדס שוטה? למה שלוש עיניים הוא הדס פיקח ויש שניים הוא הדס שוטה? כי לראות רק בעיני בשר ודם, זה נקרא הדס שוטה. צריך שיהיה לך עין נוספת. העין הנוספת זו העין השכלית, שלא נמצאת בעיני בשר ודם. היא נמצאת בעיני השכל. עיני השכל זה השלב הבא. אדם הראשון לפני החטא, היה לו עין שכלית. בעין השכלית הזאת הוא ראה דברים מה שבני אדם היום לא מסוגלים לראות, אין להם את היכולת. הרמב״ם, הספר ראש אמיר, אחרי שהוא מביא את הרמב״ם, מביא לזה ראיה מדברי פסוק בפרשת בראשית. אומרת התורה פרק ב' פסוק יוטט. ויבא אל האדם לראות מה יקרא לו, וכל אשר יקרא לו האדם נפש חיה, הוא שמו. מה זה מה שכתוב כאן בפסוק? ויבא אל האדם לראות. אומרים חז"ל, מופיע במדרש רבה, בשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם, שאלו מלאכי אשר את הקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, מה יש באדם הזה מיוחד? מה אתה בורא בו? אמר להם הקדוש ברוך הוא, האדם הזה יודע לקרוא שמות לבעלי החיים. אמרו המלאכים, מה הבעיה? תביא, אנחנו גם נקרא שמות. העביר בפניהם את הבעלי חיים, הם לא ידעו לקרוא שמות. להמציא שמות זה לא חוכמה. חוכמה לתת את השם שמתאים לשורש של הבעל חיים. בא האדם הראשון, קרא לזה חמור, לזה סוס, לזה שור, כל אחד הוא קרא. שאלת הקדוש ברוך הוא, ואיך קוראים לך? אמר לו, לי ראוי להיקרא אדם, לפי שנבראתי מן האדמה. ואיך קוראים לי? שאל אותו הקדוש ברוך הוא, אתה נקרא בשם א' ד' נ' י', זה השם שלך, שאתה אדון לכל בריאותיך. איך זה בא? זה בא ממה שכתוב, ויבא אל האדם לראות. מה אתה תראה? בזה שאתה רואה חמור עם שני אוזניים, מה תראה? זה לא ראייה של בשר ודם, זה ראייה שכלית, שבראייה הזאת אפשר לראות דברים שאתה לא רואה בעיני בשר ודם. לזה קוראים ראייה שכלית. רבותיי, אומר הספר ראש אמיר, על פי זה תבין מה שאומר המדרש. ויעש, אומרת התורה, ויעש השם אלוקים לאדם ולאשתו כותנות אור וילבישם. אומר המדרש רבה, במשנתו, בתורתו של רבי מאיר היה כתוב, כותנות אור באלף. מה זה כותנות אור באלף? אומר הספר ראש אמיר, כלומר, האור שילבישם אחרי החטא, הוא האור בעין שילבישם על האור באלף. הקדוש ברוך הוא כיסה את העין השכלית של אדם הראשון וכיסה לו את המעטפת של האור הזה במעטפת של אור של בשר ודם. מעכשיו אין יותר ראייה שכלית. מתי תחזור הראייה השכלית של האדם? אומר המדרש רבה, בראשית רבה פרשה כ"א עוד זין. אני בצדק אחזה פניך, אשבעה בהקיץ תמונתך. אומר המדרש, לכשיקיץ בתחיית המתים, אותו שנברא בדמותך, באותה שעה אני בצדק אחזה פניך, ובאותה שעה אני מצדיקו מאותה גזרה. באותה שעה נאמר, הן היה כאחד ממנו. יוצא שמתי שנקום, יקומו ויקיצו לתחיית המתים, יחזור אדם הראשון לראייה השכלית שהיה לאדם הראשון לפני החטא. אלה הדברים שאומר כאן המדרש. רבותיי, לא רק שהראייה של האדם נפגמה, גם השמיעה שלו נפגמה. למה? כי הקדוש ברוך הוא אמר לו לא לאכול מעץ הדעת, והוא לא עשה מה שהקדוש ברוך הוא אומר לו. אז מה שהוא אומר לו, בגלל ששמעת בקול אשתך ולא שמעת בקולי, פירוש הדבר שגם השמיעה שלו נפגעה. אומר הספר ראש אמיר, לכן מאותה סיבה, מרגע שהוא חטא, הוא כבר לא יכל לראות את הקדוש ברוך הוא. שואל אותו הקדוש ברוך הוא, אייכה, איפה אתה? אומר לו אדם הראשון, אני כבר לא יכול לראות אותך, הדבר היחיד שאני יכול לעשות, את קולך שמעתי בגן, מעכשיו אני רק שומע, מעכשיו אני כבר לא רואה אותך. עד כאן, מה שנקרא, בקצרה על קצה המזלג. בספר הזה, ראש אמיר,
יש לו 66 דפים לבאר איך התיקון של הראייה של אדם הראשון הלכה שלב אחרי שלב. אני לא הולך עכשיו להקריא לכם 66 דפים, כי אנחנו נגיע לסוף שיבה דנחמתה. אז זה לא התפקיד שלנו כרגע, אנחנו רוצים לסיים את העניין הזה היום. שבעת האנשים שקיבלו את התפקיד לתקן את חטא הראייה של אדם הראשון, אברהם, יצחק, יעקב, לוי, קהת, אמרם, משה. אלה השבעה. רבותיי, לכל דבר ראייה, הדבר מובנה, זה לא סתם. זה מדרשי חז"ל, הכל מובנה בבירור, ביאורים על המדרשים, דברים נפלאים יותר. אני רק רוצה להביא ראיות קטנות לאברהם, יצחק ויעקב. אברהם אבינו, כשהקדוש ברוך הוא נגלה אליו בפעם הראשונה, מה הוא אומר לו? לך לך מארצך ומולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר הרקע. הדבר הראשון שאתה הולך, אני אראה לך בעיניים איפה אתה הולך. התפקיד של אדם הראשון לא כתוב אל הארץ אשר אומר אליך, אל הארץ אשר הרקע. התפקיד שלך להתחיל לתקן את עניין הראייה של אדם הראשון. חז"ל במדרש, כשמתבלטים במעשה של אברהם אבינו, משל לאדם שראה בירה דולקת, זה המשל במדרש, ראה בירה דולקת, זה אברהם אבינו. רבותיי, בעקדת יצחק אברהם כבר ראה ראייה שכלית. איפה כתוב? הוא מגיע להר המוריה, אף אחד לא רואה שיש ענן קשור, אף אחד לא רואה שזה הר המוריה. הוא שואל את ישמעאל ואת אליעזר, תגיד, אתם רואים משהו? לא רואים שום דבר. מה הוא אומר להם? ואתם שבו לכם פה עם החמור. מה, החמור לא רואה? גם אתם לא רואים. החמור לא רואה? חמור רואה, בטח תעשה. רואה? מה זה לא רואה? חמור לא רואה ראייה שכלית. מה רואה חמור? ראייה בשרית, זה מה שהוא רואה. אליעזר וישמעאל רואים ראייה בשרית. אברהם אבינו כבר רואה ראייה שכלית. זה כבר היה אברהם אבינו. מה אומר אברהם אבינו אחרי העקידה? ההר הזה, איך קוראים לו? בהר השם יראה. הר השם היה תחילת התיקון של הראייה, שאמרנו שבית המקדש נקרא בשם עיניים. התחילה הייתה שאברהם אבינו קרא לו בהר השם יראה. רבותיי, יצחק אבינו בא מבאר לחי רואי. יעקב אבינו, בשעה שהוא נפטר לבית עולמו, אומרים חז"ל, נסתמו עיניהם וליבותיהם של ישראל. יעקב אבינו היה העיניים של עם ישראל. אברהם עיניים, יצחק עיניים, יעקב עיניים. זה הולך לוי, זה הולך קהת, זה הולך אמרם, הגענו למשה. רבותיי, משה רבינו כבר נולד לאחר תיקון חטא. ברגע שהוא נולד, אומרת התורה, ותרא אותו כי טוב הוא. מה זה כי טוב הוא? אומרת הגמרא במסכת סוטה דף י' ב', מלמד, כי כיוון שנולד משה רבינו, התמלא כל הבית אורה. איזה אורה? נדלק הלוגן. מה זה אורה? אומר הכלי יקר במקום, אתה יודע איזה אורה? אותו אור שנאמר בו בפרשת בראשית, וירא אלוקים את האור כי טוב הוא, זה האור שהיה אצל משה רבינו. איזה אור זה? זה אור שהיה לפני החטא של אדם הראשון. האור הזה היה כמו לפני החטא. כשמשה רבינו כבר נולד, הוא כבר נולד מתוקן לראות את הראייה השכלית של האדם הראשון לפני החטא. רבותיי, בגיל 18 או בגיל 20, מחלוקת במדרש, מתי יוצא משה רבינו לראות בשלום אחיו? ביום שהוא רוצה לראות בשלום אחיו, מה הוא רואה? הוא רואה איש מצרי מכה איש עברי. מה הוא הורג אותו? הורג אותו בשם. כתוב בפסוק, ויער כי אין איש. מה זה ויער כי אין איש? הסתכל סביב, אין איש. אומר רש"י, מה זה ויער? הוא ראה שלא יצא ממנו שום דבר. איך אתה יכול לראות מה יצא ממנו, לא יצא ממנו? בראייה של בשר ודם אי אפשר לראות מה יצא ממנו. אין אפשר לראות, אין דבר כזה. מתי אתה יכול לראות מה יצא ממנו? זה בראייה שנקראת ראייה שכלית. בראייה שכלית אפשר לראות מה יצא ממנו. אלה הדברים של משה רבינו. רבותיי, בגיל 80. גם אריה הקדוש. מה? גם אריה הקדוש, כן. אבל הוא לא היה חלק מהתיקון. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל ימין ורואים. מה? טוב,
אז זה מה שחזל אומרים לנו, שמשה רבינו התבונן וראה שלא יצא ממנו כלום. איך לא יצא? בראייה שנקראת בלשון חזל, הראייה השכלית. אם כתוב אצל אדם הראשון שלפני החטא הוא יכל לראות את הקדוש ברוך הוא, ואחרי החטא נאמר, וישמע את כל השם יתהלך בגן, מעכשיו הוא כבר לא רואה, ואומר את קולך שמעתי בגן, וירא כי ירא אנוכי, משה רבינו שכבר הגיע לתיקון של הראייה, הוא מגיע אל הסנה, ויסתר משה פניו כי ירא מהביט אל האלוקים. להביט הוא יכל, לא שהייתה לו מניעה מלהביט, כי העיניים שלו כבר הגיעו לראייה שכלית, אז לא היה חסר לו כלום כדי לראות, אלא מה? הוא ירא מהביט אל האלוקים, הוא פחד להסתכל, אבל לא שהייתה לו מניעה בהסתכלות. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אפשר להתחיל לסגור קצוות. שימו לב, עם ישראל הולך למעמד הר סיני. הזכרנו כבר כמה וכמה פעמים שאלתו של האלשך הקדוש, שואל האלשך, מה טעם להוריד את עם ישראל למצרים, 70 נפש להוציא אותם מצרים, 5 מיליון איש בממתת שערי תומה, בשביל מה זה? כותב האלשך הקדוש, והוא מבאר את הדברים, שלכן אברהם אבינו לא ביקש הנחה, הקדוש ברוך הוא אומר לו, ידוע תדע כי גר זכה בארץ עולהם, ועבדו מינו אותם 400 שנה. שואל האלשך, אברהם אבינו, המתפלל הגדול על כל העמים, העם ישראל אומרים לו 400 שנה, הוא לא אומר, אפשר פחות, אפשר 250, 300, מזל וברכה 400 שנה. מה זה? אומר האלשך הקדוש, כי הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, שתהליך הניקוי של עם ישראל מזוהמת הנחש, אומות העולם לא נכנסים למצרים, כי אומות העולם לא עומדים לראות את הקדוש ברוך הוא יורד על הר סיני, אומות העולם לא הולכים לקבל תורה, אם ככה הם יכולים להישאר עם זוהמת הנחש. עם ישראל צריך להתנקות מזוהמת הנחש, כי אחרת אין תורה, כי במעמד הר סיני הולכים לראות את הקדוש ברוך הוא. אי אפשר לראות את הקדוש ברוך הוא עם זוהמת הנחש, צריך לנקות אותה. אז קושי השיעבוד ישלים, יכלנו להגיע למעמד הר סיני. אומר הספר אור גדליה, בשישה דברים אומרים חז"ל, האדם שלושה דומה למלאכים ושלושה דומה לבהמות. בשלושה דומה למלאכים, אומרת הגמרא במסכת חגיגה, הולכים בקומה זקופה כמלאכי השרת, ומספרים בלשון הקודש כמלאכי השרת, ושהם דעת כמלאכי השרת. ובשלושה כבהמה, אוכלים ושותים כבהמה, פרים ורבים כבהמה, ומוציאים רי כבהמה. בשלושה דברים אנחנו דומים לבהמה. בהמות לא מסוגלות לראות את הקודש ברוך הוא, גם בני האדם לא. כדי להגיע למדרגה שתוכל לראות את הקדוש ברוך הוא, מה הדרך? להפוך אותנו להיות בשישה כמלאכי השרת. איך נהיה בשישה כמלאכי השרת? אומר הקדוש ברוך הוא, אתם לא תאכלו יותר מן, לא תאכלו יותר אוכל, אלא מה? תאכלו מן. מה זה מן? אומרת הגמרא במסכת יומא דף עין ה, לחם אבירים אכל איש, אוכל שמלאכי השרת אוכלים אותו. מי שאכל מן גם אין לו פסולת, כי המן נבלע באיברים. ודבר נוסף, אומרים חז"ל, שלושה ימים לפני מעמד הר סיני, אמר הקדוש ברוך הוא, אל תיגשו אל אישה, אז הפכנו להיות בשישה כמלאכים. מלאכים יכולים לראות את הקדוש ברוך הוא. רבותיי, במעמד הר סיני ראינו את הקדוש ברוך הוא, ויראו את אלוקי ישראל ותחת רגליו כמעשה לבנת הספיר, ויחסו את האלוקים, ויאכלו וישתו, אומר הרמב"ן, מתוך שמחת התורה. עם ישראל יכל לעמוד במראות האלה. התאור אית לדעת, כי השם הוא אלוקים מאוד מלבדו. הקדוש ברוך הוא הראה לנו, ראינו, עמדנו בזה. שם הגענו לתיקון העין השכלית של הבני אדם. הגענו לתיקון המושלם, ויכלנו לראות גם את הקולות. וכל העם רואים את הקולות. קולות אי אפשר לראות. קולות אפשר לשמוע. כאן במעמד הר סיני, כשתוקנה העין השכלית, יכלנו גם לראות קולות, זה אי אפשר לראות בעיני בשר. רבותיי, כמה זמן זה החזיק מעמד? כמה זמן החזיק המעמד שהעיניים של אדם הראשון תוקנו? אומרת הגמרא, כל מי שעמד במעמד הר סיני פסקה זוהמתן, אין יותר זוהמת הנחש. העין תוקנה והשמיעה תוקנה. במה? בנעשה ונשמע. נעשה ונשמע תוקן, גם העניין של הראייה וגם השמיעה. כמה זמן זה יחזיק מעמד? כמה? 40 יום. כעבור 40 יום הגיע חודש תמוז. מה שולט בחודש תמוז? חטא שולט בחודש תמוז. חודש תמוז הוא כנגד הראייה, והמזל שלו הוא סרטן.
החודש הזה שהוא חודש הראייה, עם ישראל מתחיל את חטא העגל. במה הוא מתחיל בחטא העגל? אומרת התורה, וירא העם כי בושש משה לרדת מן ההר. רבותיי, איך אתה רואה שבושש משה לרדת מן ההר? בראייה שכלית או בראייה בשרית? שכתוב וירא העם כי בושש משה, ממה אתה רואה? בעין שכלית או בעין בשרית? בעין בשרית. בעין שכלית אתה יכול לדעת שמשה רבינו נמצא למעלה. עם ישראל נפל מהמסגר של תיקון הראייה ויחזו את האלוקים לתמיון של פגיעה בעיניים. מתי זה היה? ב-17 בתמוז. הגיע התאריך הזה של תמוז שנשלט על ידי החטא, ובשילוח המרגלים שוב נפלו בחודש הזה. המרגלים 40 יום הולכים וכל הקלקול שלהם נעשה בראייה. מה כתוב בראייה שלהם? כל הפעולות שהם עשו זה היה באמצעות הראייה. לכן אומרים לנו חז"ל, הם חטאו בראייה וכל העם אשר ראינו, ושם ראינו, ונהי בעינינו, ויעלו הנחת אשכול ויראו את הארץ. כל זה היה ב-30 יום בחודש תמוז, שהחטא שולט בו, והוא היסוד של הראייה, אומר לנו ספר יצירה. בחודש אב, זה החודש שכבר נפגם השמיעה, כשבאו לעם ישראל ודיברו שרה בארץ ישראל, שם נפגם השמיעה של עם ישראל. יוצא שעם ישראל נפגם בחודשים של תמוז ואב, ששולט בהם עוד חטא וטט, החטאים של העיניים נפגעו בחודש הזה. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להבין דבר נפלא. חטא העגל, משה רבינו כבר ידע למעלה שחטא העגל נעשה. אבל משה שומע מהקדוש ברוך הוא שיש חטא העגל, הוא לא עושה שום דבר. הוא לוקח את הלוחות ויורד למטה. מתי משה רבינו שובר את הלוחות? מתי? כשהוא יורד למטה וכתוב בתורה, ויער את העגל ואת המחולות ויחר אף משה וישלח מידיו את הלוחות. מתי זה היה? כשמשה רבינו ראה שעם ישראל רוקדים מסביב לעגל. יוצא כשלמעלה, כשהוא שמע מזה, הוא עדיין לא עשה כלום. מתי? בראייה, אז נשברו הלוחות. יוצא ששבירת הלוחות הייתה כתוצאה מהפגימה בעיניים. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להבין. האדם היחיד שלא חטא בחטאי הראייה, שהעיניים שלו והשמיעה שלו לא נפגמה, זה היה משה רבינו. אף על פי שיהושע בן נון גם לא היה בחטא העגל, הוא היה למרגלות ההר, אבל יהושע בן נון שמע את קול ענות חלושה. משה שואל אותו, מה זה הקול שאתה שומע מן המחנה? אומר לו משה, זה לא קול ענות חלושה, וזו קול ענות אנוכי שומע. משה רבינו האדם היחיד שלא היה כאן בסביבה הזאת. אז לא העיניים שלו נפגמו ולא השמיעה שלו נפגמה. אומר הספר ראש אמיר, לכן אומרת התורה בסוף פרשת וזאת הברכה, שמשה בן 120 שנה לא קהתה עינו ולא נס לכו. משה עד הרגע האחרון נשאר בראייה השכלית. לכן כתוב קהתה עינו, קהת זה גימטריה 425, שמיעה גימטריה 425. משה לא נפגם לא בזה ולא בזה, משה הגיע שלם, ולכן אומרת התורה, ודיבר השם עם משה פנים אל פנים. משה רבנו יכל לדבר עם הקדוש ברוך הוא פנים אל פנים. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נוכל להסביר פסוק שמופיע במגילת איכה, על אלה אני בוכייה. מה זה על אלה אני בוכייה? איני יורדה מים. על זה היה דווה ליבנו, על אלה חשכו עינינו. על אלה אני בוכייה זה חטא העגל. מה היה בחטא העגל? מה עם ישראל אמר? אלה אלוהיך ישראל אשר העלוך מארץ מצרים. על אלה, על האלה הזה שאמרו בעגל, שם נפגמו העיניים שלנו. על זה היה דווה ליבנו, על אלה חשכו עינינו. העיניים שלנו נעשו חושך. מתי? העיניים שלנו אור, אנחנו עדיין קוראים, אז מה זה עד אלה חשכו עינינו? על אלה חשכו עינינו, על האלה חשכו העיניים השכליות שלנו.
העיניים של השכל שהיו לנו ותוקנו במעמד הר סיני. העיניים האלה שבו והתקלקלו. מתי? בחטא העגל. כתוצאה מזה קם החל החורבן של עם ישראל. על אלה, בגלל חטא העגל, על אלה חשכו עינינו. העיניים שלנו חשכו, ובית המקדש שנקרא מחמד עינינו, גם הוא נחשך. זה היה בחטא העגל. אומרים חז"ל במדרש, עם ישראל חטאו בזה, לקו בזה ומתנחמים בזה. חטאו בזה שנאמר כי זה משה האיש לא ידענו מה היה לו. לקו בזה שנאמר על זה היה דווה ליבנו. ומתנחמים בזה. מה זה מתנחמים בזה? זה כתיב, הנה אלוקינו זה קיווינו לו ויושיינו. אומרים חז"ל במסכת תענית בסוף, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות מחול הצדיקים, וכל אחד מורה באצבע ואומר, זה אלוקינו קיווינו לו ויושיינו. כל אחד ירא באצבע, יוכלו לראות את הקדוש ברוך הוא. מתי זה יהיה? מתי שיקיצו, מתי שהצדיקים ישבו בגן עדן, אז תהיה הראייה מושלמת. רבותיי, הכל מתחיל באלה, הכל מתחיל בזה. על אלה אני בוכייה, איני יורדיו לעין. האלה שהתחיל באלה אלוקיך ישראל, על זה אנחנו מוזילים דמעה. גם בית ראשון וגם בית שני, נפגם מחדש הראייה, כל התיקון מאז בריאת העולם, עד מעמד הר סיני, הכל קרס בעגל. אומרים חז"ל, אמר הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, אייכה ויגרש השם אלוקים את אדם, הראה לו חורבן בית המקדש. אמר לו, אתה רואה, בפגימה שלך בראייה, נפגם עד בית המקדש זה פגם. זה פגם והביא את החורבן, אתם בכיתם בחייה של חינם ואני אקבע לכם בחייה של דורות. ממה זה מתחיל? מהפגימה בראייה. אין לך דבר שפוגם באדם יותר מאשר הראייה שלו. עם אלה הדברים, בסייעתא דשמיא, נוכל להבין דבר נפלא. החידו בנחל קדומים, אומר החידו, הנביא אומר בספר ישעיהו בפרק נ"ב, כי עין בעין יראו בשוב השם ציון. אומר החידה, דע לך, ישנם שני חטאים שאם האדם פגום בהם הוא מתנתק מבורא העולם. האחד הוא חטאי הראייה והשני חטאי הדיבור. בשני הדברים האלה האדם אם הוא נפגם הוא מנותק מהקדוש ברוך הוא. ולכן אומר החידה, דע לך שהחטאים האלה מצד שני אם האדם שמור בהם הוא דבוק בקדוש ברוך הוא. בואו ראה, כותב החידה, הקדוש ברוך הוא קבע להגיד ייחוד השם לפחות פעמיים ביום בשוכבך ובקומך. אנחנו אומרים אותו לפחות ארבע פעמים, אחד בקורבנות, אחד אומרים אותו בקריאת שמע על המיטה, יש כאלה שאומרים אותו אכן עלינו לשבח, כל אחד ואחד בשיטות שלו. כותב החידה, בשמע ישראל השם אלוקינו ייחוד השם, יש לך שתי אותיות רבתי, עין ודלת. אז כולם אומרים, אתה מעיד עדות שהשם אלוקינו השם אחד. אומר החידה, אומר הקדוש ברוך הוא, אני השם אלוקים שלך? מה אתה אומר? שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אני אצלך אחד. תשמור על שני דברים ואני אצלך אחד. על עין ועל דלת. על הראייה ועל הדיבור. אם אתה שומר על העין ושומר על הדלת, אתה שייך לי. לכן עשה הקדוש ברוך הוא עין גדולה ודלת גדולה. מה עושה בן אדם שפגום בשני הדברים האלה? אז זה אומר לנו הנביא יושע, שוב הישראל עד השם אלוקיך. אתה רוצה לחזור בתשובה? תחילת החזרה בתשובה הוא בעד, בעין גדולה ובדלת גדולה. בזה אתה חוזר ומדבק בקדוש ברוך הוא. כותב החידו, כולנו רוצים לראות בבית המקדש, כי עין בעין יראו בשוב השם ציון, ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים. אתה רוצה להתקרב חזרה לקדוש ברוך הוא, אתה רוצה להידבק עם הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה להגיע לבית המקדש שנקרא עיניים, אתה רוצה להגיע למחמד עינינו, אתה רוצה לראות כי עין בעין יראו בשוב השם ציון.
אם תשמור על העיניים שלך, אם העיניים שלך יישמרו, בזה אתה דבק. רבותיי, שני החודשים שהביאו את חורבן בית המקדש, תמוז ואב, נקראים בלשון הארי הקדוש חודשי העיניים. העיניים שלנו זה בית המקדש, והעיניים שלנו זה חטא אדם הראשון. שם זה מתחיל, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אייכה, פגמת בעיניים. העיניים שפגמת הביא לאיכה ישבה בדד. איכה ישבה בדד זה העיניים, זה בית המקדוש. עם אלה פני הדברים רבותיי, נכנסים עכשיו לשבוע שחל בו חומרת החומרות של האבלות על חורבן בית המקדש. כל תיקון ומשהו בעניין הראייה, לא להרים עיניים איפה שאפשר, לא צריך להרים. מספיק לנו מה שאנחנו יוצאים מחוץ לעיר, רחמנא ליצלן, שם כל הרחובות רחמנא ליצלן כמו לפני המבול, השם ירחם. רבותיי, אבל גם ברחובות קריה אפשר לומר, הדור שלנו מאוד יידרדר בנושא של צניעות, מאוד מאוד יידרדר בנושא של צניעות. וכמה וכמה אנשים ביקשו ממני לומר את הדברים. רבותיי, זה מחלחל מבחוץ פנימה. אנחנו צריכים להתחזק בנושא הזה, אדרבה ואדרבה. אם אנחנו נתחזק בעין ודלת, בראייה ודיבור, הקדוש ברוך הוא יעזור לכולנו, שעוד השטה עם קבלה אחת קטנה שאחד מקבל על עצמו, סוגר את העיניים, הולך בדרך, ריבונו של עולם, בעשר דקות הקרובות אני לא מרים עיניים. קבלה קטנה, חמש דקות. בחמש דקות האלה אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה נותן את העיניים לי, אתה מקבל את השמע, אתה מחבר אחרי זה את הדלת, נזכה כולנו עוד השטה לראות עין בעין בשוב השם ציון במהרה בימינו, אמן ואמן.